שלום רב, לא אוהב תורתך ואין למה מכשול. הרמב״ם, משנה תורה, ספר קדושה, הלכות איסורי ביאה, פרק 19. איזו היא חללה? בארנו מי זונה אסורה לכהן, וגם חללה אסורה לכהן. החללה לא ייקחו. מה הגדרה של חללה? זו שנולדה מאיסורי כהונה. כלומר, כגון כהן שבא על גרושה. ונולדה בת, הבת הזאת חללה, כי היא נולדה מאיסורי כהונה. וכן, עוד דוגמה, אחת מן הנשים האסורות לכהונה שנבעלה לכהן התחללה. כלומר, יש שני סוגי חללה. הגרושה עצמה שנבעלה לכהן נתחללה, כי היא אחת מאיסורי כהונה, והבת שתיוולד מהבעילה הזאת, גם היא נקראת חללה, כי היא נולדה מאיסורי כהונה. אבל הכהן עצמו שעבר העבירה לא נתחלל. האישה נתחללה והבת שנולדה מהבעילה הזאת נתחללה. ובין שנבעלה באונס או בשגגה, בין כדרכה, בין שלא כדרכה. מי שהערה בה נתחללה אם היא אסורה לכהונה. והוא שיהיה הכהן בתשע שנים ויום אחד ומעלה, שביעתו ביעה, ותהיה זו אסורה לו בת שלוש שנים ויום אחד ומעלה, שביעתה נחשבת ביעה. כיצד? כהן בן 9 שנים ויום אחד שבא על הגרושה או על הזונה, שהם איסורי כהונה, וכהן גדול שבא עליהם, שוב זה איסורי כהונה, או על האלמנה, או שנשא בעולה ובא עליה, כל אלה איסורי כהונה, הרי אלו אנשים נתחללו לעולם. ואם הוליד ממנה בן, בן זה שחיללה, בן כהן אחר, הולד חלל. אבל כהן שקידש אישה מאיסורי כהונה, ונתאלמנה או נתגרשה מן האירוסין, לא נתחללה. אם הכהן הרס אישה מאיסורי כהונה, ולא בעל אותה, הוא לא נשא אותה, נתאלמנה או נתגרשה מן האירוסין, לא נתחללה. ואם ניסית, אף על פי שלא נבעלה, נתחללה. למה? אולי היא לא נבעלה בכלל, שכל נשואה בחזקת בעולה, אף על פי שנמצאת בתולה. לא מפני שהנישואין עושים אותה חללה, אלא מפני שהיא בחזקת שנבעלה. כהן גדול שנשא בוגרת או מוקת עץ לא חיללה, למרות שאסור לכהן לשאת בוגרת או מוקת עץ, אבל הוא לא חילל אותה. וכן היא בעל בעולה בלא נישואים, לא חיללה, כיוון שאמרנו שהביטול עשה זה רק אם הוא נושא את הבעולה. כהן הבעל ערווה מן העריות, אחותו, אחות אביו, אחות אמו, אחות אשתו, חוץ מנידה, שלמרות שהיא ערווה, או על אחת מחייבי לוין השווים בכל, עשה אותה זונה כמו שבארנו. כבר הסברנו איך אישה נעשית זונה, אם בא עליה אחת מחייבי לוין או מעריות וכדומה. חזר ובא עליה בעיה שנייה, אותו כהן, בא פעם שנייה, בין הוא, בין כהן אחר, נעשית חללה. מדוע? כי אחרי שהיא נעשית כבר זונה, בגלל הבעיה הראשונה שהייתה שהוא בא על איסורי ערבה, עכשיו היא זונה. אם היא זונה, היא אסורה לכהן. עכשיו הוא יבוא עליה פעם שנייה, הוא כהן שבא על זונה. אז הוא בא על איסורי כהונה. אם הוא בא על איסורי כהונה, עשה אותה חללה. נעשית חללה וזרעו ממנה חללים. לפיכך, כהן שבא זקוקה ליוון, מת בעלה בלא בנים, ויש לו אח, ועדיין לא ייבם אותה, בינתיים בא כהן אחר, זר, ונתעברה מביאה ראשונה, אבל עד כשר, לפי שאינה מאיסורי כהונה, היא עוד לא מאיסורי כהונה, אבל ונעשה את זונה, בגלל שזה חייבי להבין, יש לה שם זונה, חזר ובא להביאה שנייה, עכשיו זה כהן שבא על זונה, נתעברה וילדה, היא חללה וילדה חלל, עכשיו, מהביאה השנייה, לפי שהיא מאיסורי כהונה, ומדגים את הכלל שאמרנו קודם. וכן כהן הבא על הגיורת והמשוחררת, חיללה וזרעו ממנה חללים. כיוון שזה איסורי כהונה, אז ברור שהם כחללים. משוחררת, הכוונה שפחה כנענית שנשתחררה, שפלימה כגויה, שנתגיירה, שהיא אסורה לכהן. כהן שבא על הנידה, אבל עד כשר ואינו חלל, שאין איסור הנידה מיוחד בכהנים, אלא שווה בכל, רק איסור של כהנים יוצר חלל. כהן שנשא גרושה, שהיא איסורי כהונה,
מעוברת, בין ממנו ובין מאחר, אבל היא התעברה עוד לפני שהיא נעשית חללה, ומאחר ובין מאחר, וילדה כשהיא חללה, אבל להתקשר, שלא בא מטיפת עבירה. נכון שבביאה הזאת הוא חילל אותה, אבל הוולד שיוולד הוא מעיבור שהיה עוד לפני שהיא נעשית חללה. לכן הוולד הוא לא חלל. הלכת ת. כבר בארנו שהחלוצה אסורה לכהן מדבריהם, רק מדרבנן. לפיכך כהן שבעל חלוצה, הרי זו חללה וזרעה מכהן חללים, הכל מדבריהם. חללה מדבריהם ובני החללים מדבריהם. כי כל האיסור לכהונה הוא מדבריהם. וכן כהן שבא על אחת מן השניות, של העריות דרבנן, היא קשרה וזרעה ממנה קשרים, שאיסור השניוע, איסור השווה בכל, ואינו מיוחד בכהנים. כהן שבא על ספק זונה, כגון ספק גיורת או משוחררת, או שבא על ספק גרושה, זרקו לגט, ספק קרוב לה, ספק קרוב לו, וכן כהן גדול שבא על ספק אלמנה, כי הוא נתן לגט רגע שהוא ימות וספק אם קודם חל הגט או קודם הוא מת, הרי זו ספק חללה וולדה ספק חלל. כי אם היא אלמנה, היא אסורה לכהן גדול, ואם היא לא הייתה אלמנה, היא לא אסורה לכהן גדול. ולכן, אם היא ספק אלמנה, ברור שהוולד הוא ספק חלל. נמצאו החללים שלושה, חלל מן התורה וחלל מדבריהם וספק חלל. אבקש להעיר, שבמקרה שאמרתי קודם, שספק אם הוא מת לפני הגירושין או אחר הגירושין, היא לא דוגמה טובה, כי אז או שהיא אלמנה או שהיא גרושה, ובכל מקרה אסורה על הכהן גדול. אבל אם ספק אלמנה ולא, ואין לה בעיה אחרת שאוסר אותה לכהן, אז הוולד הוא ספק חלל. ואם כן, אמרנו שלושה סוגי חללים. חלל מן התורה, כל מי שבעל איסורי כהונה מהתורה, חלל מדבריהם כגון חלוצה, כהן שבעל חלוצה, וספק חלל כגון כהן שבעל ספק גרושה. עכשיו מה הדינים? כל ספק חלל נותנים עליו חומרי כהנים וחומרי ישראל, כי אנחנו לא יודעים אם הוא יתחלל או לא. אינו אוכל בתרומה כי אולי הוא חלל, ולא מתאמה לכהן, למתים כי אולי הוא כהן כשר, ונושא אישה ראויה לכהן כי אולי הוא כהן כשר. ואם אכל או נטמע או נשא גרושה, מכין אותו מכת מרדות, מספק, כי אולי הוא כהן. והוא הדין בחלל של דבריהם. אבל חלל של תורה, ודאי, הרי הוא כזר, בטלה ממנו קדושת הכהונה, ונושא גרושה, הוא מתאמה למתים, שנאמר אמור על הכהנים בני אהרון, אף על פי שהם בני אהרון עד שיעור בחיונם, הכהנים בני אהרון, וכיוון שהוא התחלל הוולד הזה, יש לו דין של חלל, וכיוון שיש לו דין של חלל, הרי שהוא נפסל מן הכהונה. הרינו להדגיש, אין מדובר בכהן עצמו שבא לגרושה. הוא לא נהיה חלל. האישה נהיה את חללה, והוולד נהיה חלל. מדובר על הוולד, לא מדובר על הכהן שבעל. הכהן שבעל אין לו דין חלל. הלכה י' א'. כהן זכר הוא שאסור לשא חללה וזונה. ולפיכך אסור בגיורת ומשוחררת שהיא כזונה כמו שבארנו. אבל הכהנת מותרת להינשא לחלל ולגר ולמשוחרר, שלא הוזרו כשרות להינשא לפסולים, שנאמר בני אהרון ולא בנות אהרון. נמצא הגר מותר לשא ממזרת ומותר לשא כהנת. מותר לשא ממזרת, זה לא קהל השם גר, ומותר לשא כהנת כי אין איסור לכהנת להינשא לפסולים. גרים ומשוחררים, שנשאו אלו מאלו והולידו בת, אפילו אחר כמה דורות, הועיל ולא נתערב בהם זרע ישראל, הרי אותה הבת אסורה לכהן. יש פה חידוש גדול, שלמרות שאחר עברו כמה דורות, אז אי אפשר להגיד שזה בחזקת זונה וכדומה, אבל כיוון שעוד לא יתערב בהם זרע ישראל, אותה הבת אסורה לכהן. ואם נישאת, לא תצא. בדיעבד אם נישאת, לא תצא. הועיל והורתה ולידתה בקדושה. סוף סוף גם הורתה וגם לידתה בקדושה. הדין הזה מצוי במחלוקת תנאים בגמרא בקידושין. מופיעות שם ארבע דעות, רבי יהודה, רבי אלעזר, רבי יוסי, רבי שמעון. הרמב"ם פוסק הכרעת הגמרא
שנוהגים לכתחילה כרבי אלעזר, ובדיעבד סומכים על רבי יוסי שהיא נישאת לא תצא. אבל גר או משוחרר שנשא בת ישראל, או ישראל שנשא גיורת ומשוחררת, כיוון שהתערב פה זרע ישראל, ביתו כשרה לכהונה לכתחילה. הלכה י' ג' גר המוני שנשא בת ישראל, וכן מצרי שני שנשא בת ישראל, אף על פי שביאתם בעבירה, והרי נשתיהם זונות כמו שבארנו, כי הביאה היא בעבירה, בנותיהם שרות לכהונה לכתחילה. אין סיבה לאסור בת עמוני לכהן. חלל שנשא כשרה, זרעו ממנה חללים, וכן בת בן בנו אפילו אחר אלף דור, שבין החלל הזכר חלל הוא לעולם. ואם הייתה בת, אסורה לכהונה, שהרי היא חללה. אבל ישראל שנשא חללה, אבלת כשר. לפיכך, אם הייתה בת, הרי זאת תנשא לכהונה לכתחילה. כלומר, בת חלל אסורה לכהונה לעולם. אבל ישראל שנשא חללה, בת חללה, כשרה לכהונה. כהנים ולוויים וישראלים מותרים לבוא זה בזה, ואבלד אחר הזכר. תמיד אבלד בייחוס הולך אחר הזכר. לוויים וישראלים וחללים מותרים לבוא זה בזה. ללוי אין איסור לשאת חללים ולא לישראלים. ואבלד הולך אחר הזכר, שנאמר, והתיילדו על משפחותם ובית אבותם, בית אביו היא משפחתו, ואין בית אמו משפחתו, כלומר, הייחוס של משפחה הולך אחר האב. הלכת את זה, לוויים וישראלים וחללים וגרים ומשוחררים מותרים לבוא זה בזה. אין שום איסור על לוי וישראל לשאת חלל, לשאת גר או משוחרר שדינו כדין. והגר והמשוחרר שנשא לוויה או ישראלית או חללה, הרי הבן ישראלי, פה יש חידוש. שגר משוחרר שנשא לוויה ישראלית או חללה מתייחסים לבן כישראלי לכל דבר. וישראלי או לוי או חלל שנשאו גיות ומשוחררת, הבלד הולך אחר הזכר. חידוש הוא שלמרות שלגר אין ייחוס כשלעצמו, בניו נידונים כישראל. כל המשפחות בחזקת כשרות ומותר לישא מהן לכתחילה. בעצם לכל משפחה יש חזקת כשרות. ואף על פי אם ראית שתי משפחות שמתגרות זו בזו תמיד, או אם ראית משפחה שהיא בעלת מצה ומריבה תמיד, או ראית איש שהוא מרבה מריבה עם הכל ואז פנים ביותר, חוששים להם, וראוי להתרחק מהם, שאלו סימני פסלות. מאיר פה אמר שאל, שזה היה כשהדורות היו כשרים, אבל בדור פרוץ שהמשפחות תמיד מתגרות זו בזו, לא נפסול על סמך זה. וכן כל הפוסלת אחרים תמיד ממשיך הרמב״ם. כגון שנותן שמץ במשפחות, או ביחידים, אומר עליהם שהם ממזרים, חוששים לו שם הממזרו. אם כך הוא קורא לאחרים, חוששים שהוא בעצמו ממזר. וכן, כל מי שיש בו עזות פנים ואכזריות ושונא את הבריות ואינו גומל להם חסד, חוששים לו ביותר, שם הגבעוני הוא. שסימני ישראל האומה הקדושה בישנים רחמנים וגומלי חסדים. ובגבעונים הוא אומר, והגבעונים לא מבני ישראל אימה, לפי שהעיזו פניהם ולא נתפייסו ולא רחמו על בני שאול ולא גמלו לישראל חסד למחול לבני מלכם. והם עשו עמהם חסד וחיום בתחילה שהם באו ליהושע. ולכן דברי הרמב״ם שאם אנחנו רואים אכזריות כזאת, אנחנו חושבים, חוששים מאוד שהוא גבעוני. משפחה שקרה עליה ערער, מה זה ערער? והוא שיעידו שניים שנתערב בהם ממזר או חלל או שיש בהם עבדות, הרי זו ספק. אם שני עדים מעידים על משפחה שהתערב בממזר, הרי זה ספק. ואם משפחת כהנים היא, לא יישא ממנה אישה, עד שיבדוק עליה ארבע אמהות שהן שמונה, אמה ואם אמה ואם אביהם אמה. והם הם אבי אמא, וכן הוא בודק על הם אביה, והם הם אביה, והם אבי אביה, והם הם אבי אביה. כל זה מפני שקרה ערר. ואם הייתה משפחה זו שקרה עליה ערר ישראלים או לוויים,
מוסיף לבדוק זוג אחד. נמצא בודק 10 אמהות, שהעירוב בלוויים וישראלים יותר מן הכהנים. כהנים הם יותר קפדנים על המשפחות שלהם. אבל יש להעיר שלפי הרבם העדים מעידים ממש שיש ממזר במשפחה. לא שיצא קול, הם לא מעידים שיצא קול, אלא מעידים שיש ממזר במשפחה. ולמה בודק בנשים בלבד, אמה ואם אמה, ולא בודק את אביה? בני שהאנשים בכל עת שיריבו זה עם זה, יחרף את חברו בפסול שיש בו ביחוסו, קורא לו ממזר. ואילו היה שם פסול היה נשמע. אבל לנשים אין מחרפות ביחוסים, ולכן בודקים את האמה. ולמה יבדוק האיש כשיצא לישא משפחה זו? שהוא ראה חזקתה. ולא תבדוק אישה שתינשא להם. ושלא הוזהרו כשרות להינשא לפסולים. כיוון שיש פה חשש של פסול, אז אין איסור לכשרות להינשא לפסולים. כל שקוראים לו ממזר ושותק, או נתין ושותק, או חלל ושותק, או עבד ושותק, חוששים לו ולמשפחתו. ואין עושים מהם, אלא אם כן בודקים כמו שבארץ. למרות שיש שבח לאדם לשתוק כשמחרפים אותו, אבל אם קוראים לו ממזר או עבד או שותק, הוא היה צריך מיד להגיב. ואם הוא לא הגיב, זה כמו ערער של שני עדים. זה חידוש גדול של הרמב״ם לפי התלמוד. הרשב"א חולק ואומר שמדובר רק על משפחה שידוע שנתערב בפסול. ואז אם קוראים לאחד את שם הפסול והוא שותק, אז מחליטים שזהו. אבל אם בכלל לא יצא למשפחה שם פסול, זה לא מספיק שהוא שותק. זאת שיטת הרשב"א. אבל הרמב״ם לא כך, אלא עצם העובדה שהוא שותק ולא מוחה, הרי שיש חשש שם פסול. אמרנו שלנשים אין בעיה להינשא. למה? כי לא הוזהרו כשרות להינשא מפסולים. שואל הבית שמואל, אבל יש חשש של ממזרות. אז אם יש חשש של ממזרות, גם ישראלית צריכה לבדוק. אומר הבן שמואל, כיוון שמן התורה ספק ממזר מותר בישראל, כל החשש הוא רק דרבנן, לא ראו חכמים להחמיר באישה. משפחה שנתערב בה ספק חלל. כל אלמנה מאותה משפחה אסורה לכהן לכתחילה, כי התערב בה ספק חלל. קוראים לסוגיה הזאת אלמנת עיסה, כמו בצק שמעורב. ואם ניסית לא תצא, מפני שאין שתי ספקות. שמא זו אלמנת אותו חלל. ואז אמרנו שהיא אסורה לכהן לכתחילה, שמא אינה אלמנתו, הרי יש פה הרבה אנשים במשפחה. ואם נאמר שהיא אלמנתו, שמא חלל הוא, הרי זה ספק חלל, שמא אינו חלל. ולכן אם ניסית לא תצא. אבל אם נתערב בחלל ודאי, כל אישה מהם אסורה לכהן עד שיבדוק, ואם נישאת תצא, והוא הדין אם יתערב בספק ממזר או ממזר ודאי, שיש את ממזר ויש את חלל לכהונה, איסור אחד הוא כמו שבארנו. כלומר, לפי הרמב״ם, שני הספקות באלמנת עיסה, היא ספק בתערובת וספק בגוף. ספק בגוף אם הוא חלל או לא, וספק אם זה שהגעת אליו היא אלמנת החלל. יש מקשים, שהרי ספק בגוף וספק בתערובת לא נקראים ספק ספקה. ויש תירוצים שונים לקושייה הזו. רש"י מסביר אחרת את כל המושג של אלמנת עיסה. נדגיש. הרמב״ם מבין שסוגיית אלמנת עיסה, כלומר משפחה שהתערב בספק פסול, היא לא רק בכהונה, גם לגבי ישראל בספק ממזרות. אבל האחרונים הקשו עליו ואמרו שמשמע מהתלמוד שדין זה נאמר דווקא לכהונה, אבל לישראל מותר לכתחילה להינשא על סמך ספק ספקה. ספק אם היא אלמנת הפסול, ספק אם הוא באמת פסול, ספק ספקה, מותר לכתחילה. רק לכהונה החמרנו בגלל המעלה של הכהונה. כך סוברים אחרונים. אבל מהרמב״ם מפורש לא כך, שבין בפסול לכהונה, בין ספק ממזרות, כיוון שיש שני ספקות, לא תנסה לכתחילה. ואם ניסית, לא תצא. עד כאן.